Yo, it goes like this. הוא הלך רחוק, הכי רחוק שאפשר, להתאמן בהרים בלי לראות את המחר. חלק לא ידעו כל כך איך להגיב, והשאר חשבו שזה דווקא מגניב. קל להאמין אחרי תקופה בהרים שחוזרים אגדה ממש כמו בסרטים, אבל את הסיפור עצוב כולכם מכירים, הוא חסר יותר פח מכל החיים. אימונים בהרים לא מתאים להם ילדים, לא מתאים זה לא בשביל כולם, למה להיות מטומטם? אולי תתחיל מההתחלה בתור היפופוטם. באותו יום גורלי היו הרבה ציפיות, אבל כולם כבר יודעים באתם גם אכזבות, ואכזבה זו לא מילה שמצליחה לתאר את הסעות שראיתי באותו יום. חבר, זה כמעט לא הגיוני מה שחזר, לא זיהיתי אותו כי הוא זר, וזה היה הרגע בו הבנתי את האמת, מה שהיה לא יחזור, מה שהיה כבר מת. אימונים בהרים לא מתאים לילדים, לא מתאים זה לא בשביל כולם, למה להיות מטומטם? אולי תתחיל מההתחלה בתור היפופוטם. לא פשוט להתאמן בהרים, יותר נועד לאנשים חזקים, אבל זה לא אתה, עשית טעות והמשכת לטעות בגלל הקשנות. אימונים בהרים לא מתאים לילדים, לא מתאים זה לא בשביל כולם, למה להיות מטומטם? אולי תתחיל מההתחלה בתור היפופוטם. לא מתאים לילדים, לא מתאים זה לא בשביל כולם, למה להיות מטומטם? אולי תתחיל מההתחלה בתור היפופוטם. אימונים בהרים לא מתאים לילדים, לא מתאים לילדים. הייתה לי תקווה, הייתה לי אמונה שאולי יום אחד לא תהיה כבדה, לצערי זה לא קרה, אז כאן זה נגמר, שיהיה בהצלחה עם שובו של שפר.